היי לכולן, ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז אני יודעת שכאילו טיפה נעלמתי, לא באמת נעלמתי, אבל העליתי קצת פחות סרטונים בשבועיים האחרונים, פשוט כי אני קצת עמוסה בחיים האישיים ולא היה לי כבר זמן לצלם סרטונים, לשבת, לערוך. אז אני מתנצלת, וכמובן אני רוצה שתדעו שאני פה ואני כן ממשיכה לעלות סרטונים. אני אשתדל לעשות את זה בתדירות יותר גבוהה כמו שהיה בהתחלה. אז היום החלטתי לעשות לכם סרטון ככה מהתקופה האחרונה של מוצרים שהתנסיתי בהם והשתמשתי, והרוב זה מומלצים ופחות מאכזבים. אנחנו נתחיל מהטוב, מהחיובי, ונמשיך לשלילי. אז יאללה, נתחיל. טוב, אז אני אתחיל מהמסכה הזאת, שזה של חברת טוני מולי. זו החברה החדשה שהגיעה לסופר פארם, היא נראית ככה. זאת מסכת בד, היא עולה 15 שקלים, ובאמת זה מחיר כאילו מעולה למי שאוהבת לעשות מסכות ככה פעם בשבוע, וכדי לא להוציא סכום גדול מדי. עכשיו, זה לא העניין רק של המחיר הזול, היא באמת טובה. אני השתמשתי בשתי מסכות שלהם, ובאמת הרגשתי ככה שזה עושה משהו לפנים, שאני, אם זה לא שורף לי טיפה, אז מבחינתי המסכה לא עשתה את שלה, וזה כן שרף קצת, והרגשתי שזה משפיע ועובר איזשהו תהליך על האור, ואחרי זה כשהורדתי את המסכה, אפילו על האף, אז יצאו לי כזה שחורים, שממש יצאו, זה היה מסכה של ניקוי, שרק הייתי צריכה ככה ללחוץ טיפה וזה יצא, אז כאילו זה כן השפיע ועשה משהו. אז אני ממש מרוצה. אני לא יודעת אם זה הגיע כבר לכל הסניפים, בסניף בחדרה זה הגיע, בסניף בערד אני יודעת שזה לא הגיע כשבדקתי, אולי עכשיו כבר משהו השתנה, אבל באמת מומלץ. עולה 14.90, ובאמת מי שאוהבת להשתמש ככה במסכות ביום יום, זה אופציה מעולה. אז זה מומלץ. המוצר הבא שאני אמליץ עליו זה מוצר שבטח כבר כל כך הרבה המליצו עליו, אבל לא יכולתי להישאר אדישה למייקאפ המושלם הזה של קטריס, ה-HD Liquid Coverage. באמת, כאילו מייקאפ מושלם, אני מוצאת את עצמי משתמשת בו כל יום. הכיסוי שלו מעולה, לא כבד מדי, גם עכשיו אני איתו ביום יום אם אני הולכת לאנשהו, באמת אני משתמשת לרוב במייקאפ הזה, אז הוא ממש מומלץ בעיניי, אפילו שבטח כבר הבינו את זה מהיוטיוב, אבל לא יכולתי להישאר אדישה. ובמעבר חד בנוגע למייקאפ, אני רוצה להמליץ על המברשת מייקאפ הזאת, שבאמת הראיתי בסרטון של קולרפופ שהזמנתי. זה מברשת מספר F15, אז באמת זה מאתר של קולרפופ, אבל עכשיו אחרי שהתנסיתי והשתמשתי בה, אני משתמשת בה יותר מבספוגית, ובדרך כלל זה לא קורה, אבל ממש התאהבתי במברשת הזאת. היא רכה ונעימה לשימוש, והיא מורחת הכל אחיד, אין מריחה, אני לא צריכה לעבור עם הספוג אחר כך שלא יראו את הסימני מריחה. באמת מברשת מעולה, וגם המחיר שלה סופר נגיש וזול. אני לא זוכרת בדיוק, אני אשאיר לכן בתיבת המידע, אבל המחיר שלה היה ממש זול למברשת מייקאפ, אז סופר מומלץ. באמת, מי שמחפשת מברשת טובה ונגישה במחיר, זה האופציה. ובעבר אחד מהמברשות אני אמליץ על התרסיס הזה לניקוי מברשות. עכשיו, ספציפית באמת המוצר הזה הוא של ספורה, וחברה הביאה לי אותו מחול, אבל הוא פשוט מחטא את המברשת, ומרגישים אפילו ריח של חיטוי. אז באמת משפיצים ככה על המברשת כדי אחרי השימוש לחטא אותה, כי באמת אין אופציה אחרי כל שימוש ללכת ולשטוף אותה שהיא תתייבש, וזה פתרון מעולה. אני לא יודעת אם יש את זה כאילו לחברות אחרות יותר קטנות, אז אם אתן מכירות תגידו לי, שגם בנות אחרות ידעו, אבל זה ממש ממש נוח. אפילו אם את נוסעת לאנשהו ואת זורקת לתיקפור שלך מברשות, ואז יש לך את זה לחטא את זה, שכל החיידקים, אתם יודעות, אין מה לעשות, זה מתלכלך, וזה פתרון מעולה להשתמש בזה על המברשת. אז זה באמת מספורה, מי שטסה שתקנה, מי שלא. נראה אם בנות פה מכירות אולי באמת את ה...
את החומר הזה של חברות אחרות. המוצר הבא שאני אמליץ עליו זה המים מיסלריים האלה של גרניאר. טוב, זה באמת המסיר איפור האהוב עליי. אני משתמשת בו כבר איזה שנה, מאז שכאילו הכרתי אותו אני משתמשת בו. הוא מסיר את האיפור כל כך בקלות, אני שמה על הצמר גפן ומורידה, זה מוריד את האיפור. גם האיפור העמיד במים, נגיד האיילנר עמיד במים שאני משתמשת בו, והמסקרה, מוריד בקלות, באמת לא משאיר כמעט שום שאריות. אני מתה עליו, אני לא מרגישה שאני מורחת ככה, מותחת את הפנים ומורחת בכוח, וזה סופר חשוב כי הפנים שלנו עדינות ולא טוב למתוח אותם, אז מומלץ ממש. תחכו גם למבצעים כי זה עולה 35 ואני נגיד קניתי את זה הנה ב-26.90, אז אין סיבה לשלם יותר. טוב, המוצר הבא זה טיפוח שיער, זה בעצם השמפו הזה של סרינה קיי, מי שמכירה. אני פעם הייתי ממש משתמשת הרבה במסכה שלהם לשיער ובשמן לשיער, ובאמת לא השתמשתי כבר תקופה וקניתי את השמפו הזה. הוא לא זול, הוא עולה במספרות, אי אפשר למצוא אותו בפארמים, הוא עולה במספרות בערך 90 שקלים, משהו כזה. הנה הוא נראה ככה. הוא עולה בערך 90 שקלים במספרות, ו... וואו, כאילו מהחפיפה הראשונה מרגישים את השיער רך, מרגישים את ההבדל. השתמשתי בו כבר יחסית הרבה, נראה לי משהו כמו 10 חפיפות, ויש הבדל, אני ממש מרוצה ואני אקנה עוד. עכשיו, בגלל שבאמת זה שמפו יקר, מה שאני עושה, אני חופפת קודם עם קצת שמפו רגיל, שוטפת, ואז אני חופפת עם השמפו הזה, וצריך בעצם להישאר איתו בערך 2-3 דקות על השיער. יש לו ריח חזק של מנטה, זה אפילו קצת, כאילו לא שורף, אבל הריח של המנטה, אבל זה ממש כאילו עושה את השיער נעים. באמת אני כל כך כל כך ממליצה על השמפו הזה. טוב, נראה לי המומלץ האחרון זה גם קשור לשיער, וזה הג'ל השיער של לוריאל. זה גם ג'ל מקצועי שקונים במספרות, אני לא זוכרת כמה הוא עלה, אבל כאילו זה ג'ל שלא שמים לב שאת עם ג'ל. כאילו אם אני עושה את זה, ויש לי פה תמיד את השערות הקטנות שמציקות לי, ואני מרימה את זה עם הג'ל, לא רואים את הג'ל כמו בג'לים ה... לא אגיד זולים, אבל בפארמי מה שאני ניסיתי, אז כאילו רואים את הג'ל כזה, השיער נראה קשה וזה מכוער בעיניי, אני לא אוהבת את זה, ובזה לא רואים את זה. אז אני סופר ממליצה, זה גם במספרות או בחנויות כאלה שמוכרות דברים לשיער, כי בפארמים לא ראיתי את זה, אז ממש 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 מומלץ למי שסובלת מהשערות האלה כמוני. זהו, סיימנו עם המומלצים, אנחנו נעבור למאכזבים, יש רק 2, אבל מאכזבים. טוב, הדבר הראשון, לעומת המייקאפ של קטריס, הקונסילר שלהם ממש מזעזע. טוב, אז באמת הקונסילר לא משהו בכלל. קניתי אותו באותה תקופה שקניתי את הקונסילר של מייק הסטודיו פיקס, ובוא נגיד שאני כל הזמן הולכת של מייק, כי זה פשוט זוועה. הוא מרגיש לי דביק מדי, והוא לא נמרח טוב ולא נמרח יפה, ואני אישית לא מרוצה ממנו. אם יש כאלה שמרוצות אז הכל בסדר, אני מדברת על הטעם האישי שלי, על החוויה שלי מהמוצר. לא אהבתי, באמת לא אהבתי, למרות שרוב המוצרים של קטריס ממש מעולים, זה לא, פשוט לא. אבל הוא לא יקר מדי, אז אם בא לכם לנסות אתם יכולות, אני פחות התחברתי. והמוצר הבא, המאכזב, זה הקרם פנים הזה של ג'ייד. אז באמת זה קרם פנים שהוא ג'לי כזה, ככה, והוא אנטי אייג'ינג.
והוא די יקר. ולמחיר שלו הוא ממש לא משהו. אני הרגשתי ממנו, השתמשתי כמה פעמים, והרגשתי שהוא פשוט דביק על האור, ולא עושה שום תהליך טוב עם האור, אני לא יודעת. כאילו, אם קרם רגיל שאני מניחה, אז אני מרגישה לחות, אני מרגישה זה. לא, פשוט לא אהבתי אותו. הוא, המרקם שלו, אני מבינה שזה ג'ל, אוקיי, אבל הוא ממש לא נספג. הוא פשוט נשאר ככה, על האור, וזה מגעיל. לא התלהבתי, המחיר שלו גם די יקר, אז לא שווה את הכסף בעיניי בכלל. אני פחות התלהבתי, סורי, במחיר הזה באמת יש אצל לוקסיטן מלא מוצרים שווים שכאילו עדיף לקנות, ואני אישית התחברתי ואהבתי את המוצרים, גם של האנטי אייג'ינג, הסרומים שלהם, אז אני ממליצה לחברות אחרות, אבל זאת החוויה האישית שלי. זהו בעצם, זה כל המומלצים והמאכזבים שלי שאני ככה התנסיתי והתרשמתי. מקווה שאהבתם את הסרטון, מקווה שעזרתי לכם אולי לבחור ככה כמה מוצרים שהתלבטתם עליהם אולי, ושתקנו ותשתמשו ותיהנו כמוני. אם יש מוצרים שאתן מכירות ואהבתן מהסרטון, אז תגידו לי ככה שאני יודע שאני לא לבד. זהו, אני אוהבת אתכן ושלחת לכן נשיקות ושבוע מדהים, או המשך שבוע מדהים, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. כמובן שתירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, להפעיל את הפעמון שתקבלו התראות על הסרטונים, ותגיבו למטה, תעשו לייק לסרטון. בקיצור, הכל כרגיל, אתם כבר מכירות ויודעות. אני אוהבת אתכן ושלחת לכן נשיקות, ביי.